תני לו פרח, תני לו יין, אבל את ליבך שמרי. כך אבי הטוב אמר לי שהייתי בת 20. כך אבי הטוב אמר לי שהייתי בת 20. יין מר, פרח בר, לא יותר כי זה יחאיר, אבל בת 20 הייתי, לא ידעתי להקשיב. יין מר, פרח בר, לא יותר כי זה יחאיר, אבל בת 20 הייתי, לא ידעתי להקשיב. שלום לכולם, גולשי אקס פקטור ישראל. אם אתם רוצים לצפות בעוד קטעי וידאו, לחצו כאן, ממש כאן.